שלום לכל GTIL, כאן טים, טרולפייס, והיום אני במדריך השני אסביר לכל המתחילים שבינינו איך את הבסיס של הלוגו. אני אעשה קונטרול N כדי ליצור תיקייה חדשה, לא תיקייה, קובץ. אני לרוב עושה 800 על 400, זה הכי נוח לי, ובמדריך הזה בעיקר אני אראה לכם את כל אפשרויות הטקסט. פעם אני אשתמש בפונט ביבס ועל שחור אנשים אז עכשיו אני יכול דאבל קליק על הלוגו ויופיע לי ה-Layer Style. אז זה כמו שאתם רואים נותן סוג של התנפחות ללוגו, אני לא יודע איך אני אקרא לזה. זה קונטור, זה נותן לזה קו שחור, כאן לא כל כך נשים לב לזה בגלל שזה צבע שחור. וטקסטור זה שם סוג של טקסטורה על הלוגו, אפשר לבחור כזאת או כזאת או כזאת, כזאת, זה מה שיש. אתם יכולים גם להוריד, אם תרצו אני אתן לכם הורדה. אז סטרוק זה סוג של קו מסביב ללוגו. עכשיו נגיד נשים את זה על אדום, אפשר לשים על אחד שזה יהיה יותר דק, זה כאילו משפיע על העובי. אני אוהב לעשות את זה על אחד, נגיד זה soft light, אני לא יודע במה זה, אני משנה soft light, וככה זה כאילו נותן לזה יותר כהה או יותר בהיר. אז inner shadow זה נותן עומק ללוגו. עכשיו לא נשים לב, בואו נתקדם ל-color overlay שזה ייתן צבע ללוגו, נשים אפור, וככה inner shadow משפיע, סוג של בור בתוך הדף. inner glow זה סוג של קו בוהק מסביב ללוגו, אפשר לשנות את הצבע, ככה. כלי מאוד שימושי לדעתי. סטיין, לא יודע, אני לא כל כך יודע איך להשתמש בו, אבל כלי שמאוד יכול לעזור. ככה הוא בעיקר, אפשר לשנות לו את הצבע. ופסטיב זה ככה, בהירות, בקות, ככה מזיזים את זה, שהם את זה את הצורה, גם ככה. זה נראה מגניב אם היה אפשר לגרום ללוגו לזוז ככה. תמיד אפשר, נראה לי. זה מפקסל אותו, כאילו הגודל שלו. זה נראה כאילו מפקסלים את זה. טוב, נוריד את הסטיין, עכשיו גרדיט אוברלי. כתוב, תבינו כבר. הוא לא נראה לי יכול לעבוד ביחד עם כל אוברלי, אלא אם כן תשימו את זה על soft light, ואז זה אמור לעבוד. אבל נוריד הפעם את הcolor overlay, נעשה את זה על נורמל, וככה זה סוג של משלב צבעים עם הלוגו. יש לכם כאן כל מיני סטיילים מוכנים, כאלה, קשת בלי צבעים מהצדדים, ככה כל מיני. אפשר לשנות לזה את הצדדים. טוב, מה זה סקול? זה עדיף הזה יתמשך ככה ככה הכי יפה לדעתי. ועכשיו פטרן משהו, זה כמו הטקסטור, רק שעכשיו באמת רואים את הצבעים. כאן זה באמת יהיה קשת וזה ככה וככה וככה. אוקיי, outer glow זה זה כמו inner glow רק בצורה שונה יותר, אני לא יודע איך זה משתנה פה. שים את זה על אדום,
נראה לי זה אמור איכשהו לחזק את האינרגלו. נגיד. ודרופ שדו זה צל הלוגו. פעם זה משפיעים עד כמה הצל ייראה, הגודל של הצל, עד איפה הוא יתפזר, אפשר לעשות ככה נגיד, ככה, לא. זה המיקום שלו, מיקום שעד איפה הצל ילך, נשים את זה בדיוק על הלוגו. אפשר לשנות גם את הצבע, ואז זה יכול לראות ככה, שייתן סוג של בעיקות ללוגו. אז זהו סך הכל. אפשר איכשהו, אני שכחתי איך שומרים את זה, אז פשוט שזה פה למעלה ואני לא יכול להגיע סיבות כלשהן. זהו סך הכל. עד כאן הייתי ויאללה ביי.